48 מי יודע. מספר 48 ושמונה קשור לדין ישראל ערבים זה וזה. אחד מברך ברכת המזון ומוציא לשני. למה? במסכת סויטי ל"ז עומד בייס, 48 בריתות קיבלנו זה על זה. 4 כפול 4 כפול 3 4 ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. הרי 4 ביוכית וברבים, באורור ובבורוך, כפול ארבע. בהר סיני, באוהל מועד ובערבוס מואב, הרי כפול שלוש. סך הכל ממחס בריסוס. עוד במשכן יש ממחס גרשים, כנגד ממחס נביאים. אבל הטורים אומר, גם נביאים וכהנים, כל אחד יש לו ממחס משמור.